לחיות בריא, תודה שחזרתם אלינו. איתי באולפן דוקטור ליאוניד אידלמן, יושב ראש ההסתדרות הרפואית בישראל. ועכשיו דוקטור, אנחנו חורגים ממנהגנו ולא מדברים על איזושהי מחלה, תופעה או תרופה, אלא דווקא על הרופא, ליתר דיוק רופא אחד ספציפי. אנחנו לא מדברים רק על הרופא. אין רופא שקיים בלי מטופלים. בדרך כלל אין ניגוד אינטרסים. אין מקרה שהרופא לא רוצה שהטיפול יצליח, ואין מקרה שהמטופל לא רוצה שהטיפול יצליח. וברוב המקרים מטופל, הרופא תמיד רוצה שהטיפול יצליח. אבל היחסים בין מטופל והרופא הם לא תמיד נטולי מתח. גם ציפייה, גם מצב קשה, גם לפעמים אי-הבנה שקיימת. יש רופאים שעליהם תמיד אנחנו מקבלים מכתבי ערכה, ברכה, תודות, והשנה החלטנו שהסיאן בנושא הזה, שקיבל הכי הרבה מכתבים כאלה, זה פרופסור זמורה, והוא נמצא איתנו היום. אז בוקר טוב, פרופסור אהוד זמורה. בוקר טוב. מנהל מחלקת ילודים ופגים בבית החולים סורוקה בבאר שבע. אתה נבחרת לקבל את אות המופת לרופא לשנת 2010, באמת על ידי האגודה לרפואה ומשפט בישראל. ברכות. תודה. זה... וואו, זה נראה לי נורא מרגש. כי אתה... באים למקצוע הרפואה באמת מהמון רצון לתת והמון רצון לעזור, ופתאום לקבל בחזרה זה משהו שלא תמיד קורה. נכון. רופא לא תמיד מקבל את התגובה של החולה, כי לא תמיד הקשר ביניהם יוצר באמת אווירה חיובית, בגלל כל מיני מתחים שקיימים במהלך הטיפול, בגלל כל מיני אילוצים. הוא לא יכול לפתח את כל היכולות שלו ואת כל הרצונות שלו ביצירת הקשר וביצירת האמון בינו לבין המטופל שלו. רפואת ילודים ופגים היא רפואה מאוד מיוחדת, מהמקום הזה שקודם כל המטופל הוא לא זה שאיתו אתה אמור להיות בקשר יומיומי. ודבר שני, שבאמת זה תופס את ההורים תמיד לא מוכנים. נכון. ללדת פג זה איזושהי מכה שנופלת על ההורים, איזשהו אירוע שלא תכננו אותו. הרי כשזוג הורים מתכננים הריון, מה עומד לפניהם? היומן עם 9 חודשים מתחילת ההיריון, עם כל התוכניות המשפחתיות, עם כל הציפיות, עם כל מיני פוסטרים של חברות של מזון תינוקות, עם תינוקות הגלגלים כאלה, הגלגלים מלאים שומנים, או איזשהו דמות מהמשפחה, הוא יהיה דומה לזה, הוא יהיה דומה לזה. 70% מהתינוקות שנולדים פגים נולדים בניתוח קיסרי, וזה דבר ראשון שונה. מעבר לזה, זה דבר שלא נצפה מראש, זה נופל. ואז השוק הוא כפול. השוק הוא כפול. לידה של תינוק מכניסה את המשפחה ללחץ איום ונורא. והתפקיד שלי כרופא תינוקות זה לא רק לטפל בתינוק, את זה אני יודע, את זה למדתי בית ספר רפואה, אבל בעיקר להרים את הזוג, את זוג ההורים, להרים אותם מהעומק שנפלו אליו, של הלחץ, של הפחד, של אי-הוודאות. אי-הוודאות זה נושא מאוד מאוד קשה בתחום שלנו. וזה מאוד חשוב גם למשפחה וגם לאותו מטופל של אותו פג. נכון. בהחלט, זה מאוד חשוב, כיוון שההורים הם חלק מהתינוק. הרגשות מעוברים, ובעצם הם גם מטופל שלנו. אני לא רופא של תינוקות בלבד, אני רופא של תינוקות והוריהם. אנחנו כל כך הרבה פעמים דיברנו כאן על מצוקת הרופאים, וגם המצוקה בפגיות בישראל. איך יש זמן להקדיש לכל הורה והורה? יש זמן. אבל זה בא על חשבון הזמן הפרטי. זה בא על חשבון הזמן הפרטי. אבל נכון, יש לחץ עצום, אבל צריך לעשות את זה. פשוט צריך לעשות את זה. אחרת, מטפלים במשפחה שהיא מתפרקת. איך אתה עוזר להורים של הפג? מה אתה מספר להם? קודם כל, מההתחלה, שזה באמת הם נמצאים בהלם, הם אפילו לא שומעים מה שאתה אומר להם. נכון. קודם כל, צריך לחזור ולדבר, לחזור ולדבר. המסר לא עובר בפעם אחת. צריך לחזור ולדבר עד שהמסרים עוברים כמו שצריך.
צריך לדבר בצורה הברורה ביותר, המובנת ביותר, להשתמש מה שפחות במונחים רפואיים, מה שפחות במונחים רפואיים, והעיקר להביא אותם להבנה של מה שקורה. לא להסתיר עובדות. לא להסתיר עובדות, אבל גם להביא אותם להבנה מה קורה, בעצם מה קורה איתנו כאן עכשיו. כיוון שאי הידיעה מתווספת לאי הוודאות, וזה מכניס את ההורים למתח גדול יותר. הוא כאילו לא מספיק שאתה גם קיבלת את אות הרופא, אני ככה שמעתי בחצי אוזן שאתה גם מתנדב בערן. כן, אני אמרתי לעצמי שכדי לדעת מה אני שומע מההורים, כדי להבין מה אני שומע מההורים, אני צריך לדעת להאזין. אני צריך לדעת להאזין. ולצערי וספר לפואה לא מלמדים כל כך איך להאזין למטופל. מה לקבל ממה שהוא אומר, ומה לשאול אותו, ואיך לשאול אותו. מה להבין ממה שהוא אומר. מה להבין ממה שהוא אומר. מודעות לחשיבות, להדין, לשמוע, קיימת. אבל לא תמיד יש מספיק כלים להבין מה המטופל או המשפחה אומרים לך. נכון. ולכן אמרתי לעצמי, אני רוצה ללמוד איך להאזין לבני אדם. לאו דווקא חולים. ולכן הלכתי והתנדבתי לערן, שזה עזרה ראשונה נפשית, ושם לימדו אותי במשך הרבה הרבה זמן. הקורסים בערן לוקחים המון זמן, ויש סטאז' ויש תקופות של... ושם למדתי בעצם איך להאזין לבני אדם. כי אני כרופא, בדרך כלל, אני הוא זה שנותן לה את הפקודה, אני הוא זה ש... כאילו... פרופסור זברה, אני מתנצלת מעומק ליבי שאני צריכה לקטוע אותך, ופשוט יש לנו פרסומות על הראש. המון תודה, כל הכבוד לך, אנחנו מאוד שמחים שיש רופאים כמוך, וגאים בך. תודה רבה. תודה גם לך, דוקטור אידלמן. כבר חוזרים.